אני חששתי אישית, פעם ראשונה שאנחנו נוסעים עם הילדים, ונהנינו מכל רגע. היה פשוט מדהים. בא לנו עוד, בא לנו שלא ייגמר. היה לנו אחלה חופשה, היינו פה באוקטובר והיה פצצות לגבות, אמרנו אין, מביאים את כולם. הבאנו את הילדים והיה ממש כיף ואנחנו רוצים לבוא לעוד יעדים. כן, היה ממש כיף, תודה רבה על הכל, ארגון מעולה. מתי משלמים לי? לקראת סוף החופשה שלנו, של 8 ימים. נהנינו מכל רגע, ראש שקט. האמת היא, בהתחלה היו לנו התלבטויות, אבל בסוף החלטנו להצטרף. עצם זה שאנחנו לא צריכים לדאוג לכלום, לא לאוכל, לא לטיולים, לא לפעילויות לילדים וכדומה. אז זה רק שיפר את כל החופשה שלנו ואת כל החוויה שלנו. ממש תודה. היה כיף מאוד, היה אוכל טעים, היה אטרקציות שוות, בטיול ג'יפים, היה כיף בפארק מים. נהניתם? מאוד. כן, היה את כל התפילות, הכל במניין, ספר תורה כמו שצריך, הכל. באמת חופשה מושלמת. שמחים שנהנה. היה חופשה ממש מושלמת, היה ממש כיף, נהנינו מכל רגע. ידענו לנצל את הזמן, אוכל טוב, הלכנו לטברנות, קניות, הטיולים היו ממש טובים, הכל היה באיזי, ברגוע, אף אחד לא מלחיץ, יש לנו את הזמן שלנו לקום בנחת גם בבוקר, ממש נהנינו, נקווה גם לנסוע איתכם ביעדים אחרים בשנה הבאה. דברים כאלה, איזה פינוקים, איזה... קודם כל האוכל היה טעים, חבל על הזמן. נכון היה אוכל טעים?